למה את מלמדת נשים אחרות ויוצרת לעצמך מתחרות? זה משהו לא הגיוני בכלל. מתחרות? הן ממש לא מתחרות שלי. כשאת מלמדת מישהי ומשקיעה בה, את רוצה שהתוצאות שלה יהיו טובות. את רוצה שהיא תגיע רחוק. את רוצה לתת את מלוא הזמן שלך וההשקעה שלך בה. את רוצה להיות זמינה אליה, את רוצה לענות לה. זה חשוב לך. אין דבר יותר כיף מלראות תלמידה שלי מצליחה, שהיא מרוויחה כבר, שהיא מקבלת לקוחות, שהיא מאושרת מהעבודות שלה. אני אוהבת לראות נשים מצליחות, זה כיף לי, זה עושה לי טוב, אני מרגישה שאני מחייכת, מרגישה חיובית, אני אוהבת להסתכל על זה, לצעות בסטורי, לראות את העבודות שלה, זה עושה לי טוב. מה אני אעשה? אולי זה נשמע מוזר? זה נשמע מוזר? אני גאה לראות את זה. גאה לראות שהן מצליחות. הן הופכות להיות חברות שלי. השיחות, ההתייצויות. אני אוהבת את זה.